כל אחד יודע מה פירוש המילים סוף עונה. יש מבצעים, 1+1, 2+1. קח 5, קבל 3, מבצעים, סוף עונה. אנחנו נמצאים עכשיו בסוף שנה. הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, המלך בשדה. מספרים שבאופקים היה בסמדרש קטן קרוון, אבל כבר הוא לא יכל להכיל את כמות האנשים. הוא התחיל עם 10 מתפללים. היה ישן כבר, אחרי 10 שנים כבר הגיעו שם ל70 מתפללים, בלחץ, בצמצום, בלי מקום. מה עושים? החליטו הגבאים לבנות בניין. אין תשלום, אין כסף בשביל זה, אבל קרוון חדש, אם כל אחד ייקח משהו נוכל להרים קרוון חדש. החליטו ועשו, הזמינו קרוון מפואר הרבה יותר גדול שיכול להכיל את כמות המתפללים הקיימת. פילסו את השטח, היה מוכן כבר השטח. 4 לפנות בוקר המשאית, מניחים עליה את הקרוון המוכן עם ארון קודש, עם הכל. רכב ביטחון נוסע לפניה ואחריה, ואז בשכונה חגיגה, פשוט חג. ילדים, אנשים, נשים וטף, כולם נמצאים וחוגגים. מגיעה המשאית, כולם מתחילים לשיר שהוא שיעור עם ראשיכם וינוסו פסחי עולם. שירה ושמחה וריקודים. מגיע מנופי אבי, יוצאים מהמנופי אבי 4 שלובקס כאלו גדולים, כל אחד עם יד כמו גזע, עם קעקועים, ומחכים. המנוף מתחיל להרים את הקרוון ללמעלה. התחושה הייתה ממש שיורד בית מקדש משמיים מאש. שמחה עצומה, מלא רגש. ואז רבו ישי, המנוף מתחיל לרדת. שהוא מגיע בחצי מטר האחרון, מגיעים השלובקס האלו ומתחילים לכוון כדי שירד בדיוק במקום. עומדים ככה למשך 15 שעה ומכוונים, הופ, ימינה, הופ, שמאלה, עוד פעם קצת ימינה, קצת שמאלה, ועוד קצת, וזה מסתובב יותר ומסתובב פחות. ואז הגיע הזמן, הם סופרים 3, 2, 1, 0, בום, הורידו את הקרוון. בית השם הונח על הקרקע. איזה שמחה עצומה. כולם התחילו לשיר מזמור לסוידו, שירים וריקודים, סיסו ושמחו בשמחה סתוירה. אי אפשר לתאר את הרגשות שהיו שם לאנשים. אנשים יעמדו עם דמעות לראות איך שהגיע בית המדרש המפואר. הגבאי נכנס לתוך בית המדרש, ואחרי 2 דקות הוא יוצא בחוץ. הוא פוגש את החשמלאי, את האינסטלטור, את האיש מזגנים. כולם שכבר הגיעו מוכנים מיד לתקתק את העבודה. אבל הוא מגיע ונותן מכה על הראש. אוי! מה קרה פה? רואים עליו כאילו אסון נורא קרה פה. מישהו יודע מה קרה? הבס מדרש הונח הפוך, ארון קודש במערב, והצד השני במזרח. מה עושים? המנופים כבר הלכו, הכל התפרק. מה עושים? יושבים וחושבים מה נעשה עכשיו. אי אפשר לשים את האינסטלציה לא במקום, הכל לא במקום. הגיע שם בחור חמוד ששמע על האסון שקרה פה, ואז הוא ניגש לגבאי, אומר לו, אני לא מבין מה הבעיה. 4 שלובקס הזיזו את כל הקרוון ימינה שמאלה. אנחנו 100 אנשים. בואו נזיז ביחד, נסובב את הקרוון לצד השני. שימח פשוט את הגבאי, פשוט שימח אותו.
ואז הוא אומר לו, תקשיב, כשהמנוף למעלה, הקרוון למעלה באוויר, אז אפשר להזיז ימינה שמאלה כמה ג'לובקס. אבל כשהוא מונח, אין כבר מה לעשות. רבו ישראל, אנחנו נמצאים ערב ראש השנה. כל אחד מאיתנו רוצה שנה טובה. זה תלוי בנו עכשיו באלול, חודש אלול, השנה טובה שלנו נמצאת למעלה באוויר. אתה יכול לכוון אותה עוד שנה טובה, עוד שנה טובה, עוד שנה טובה. כי כשמגיע ראש השנה, זה יושב, ראש השנה, השנה טובה שלך היא כבר יושבת, איך שזה. אז אתה כבר לא יכול לשנות, זה קשה מאוד לשנות. עכשיו המלך בשדה, עכשיו אנחנו ערב ראש השנה. חודש אלול, זה חודש של הזדמנות, זה סוף עונה, תפוס 1+1. תצליח לשנות את השנה. אני מאחל לכולנו, באמת שנזכה, לכתיבה וחתימה טובה, ושנה טובה, ושנוכל לעשות את הצעדים האלו עכשיו, ולהזיז אותה לכתיבה וחתימה טובה.